החדשים שיצאו לאחרונה וגם קליפים שאתם בחרתם. הקליפים שיהיו כאן הלילה, ובנוסף אנחנו גם נדבר על עיתון חדש, עיתון מוזיקה חדש שמוציאה חברת NMC, והייתי כאן כבר אבי ועמי מסאבווי סאקרס, שלום. הלאה. מה שלומכם? הלילה. בסדר גמור, כמו כל לילה. כמו כל לילה? כן. אתם רוצים יין? בשמחה, אני. כן? כן. אוקיי, אנחנו... אתה רוצה, עמי? כן? אתה מדבר? כן. אוקיי. אנחנו נראה קליפ שלכם חדש, שביים שימי ויסקובסקי חי על הסף. אתם מבסוטים ממנו בקליפ? מאוד, מאוד קרוב לאיך שדמיינו אותו. כן? כן. איך דמיינו אותו בצורה הסופית, זה קרוב מאוד. טוב, אז למה נדבר עליו לפני שרואים אותו? חי על הסף, סאבווי סאקרס עכשיו. וזה מתוך האלבום החדש שלכם, נכון? שקט נפשי. שקט נפשי. אני לא אתחשק לכם להכניס איזה בחורה לקליפ? די פשוט, ככה. האמת היא שהציעו את זה כל מיני גורמים שלא ניכנס לשמות. כן. וזה כמעט קרה, אבל בדקה ה-90 החלטנו לרדת מזה. למה? אנחנו מנסים בקליפ להעביר את השיר ואת מה שקורה, ולא לעשות משהו שיהיה מופק או... יפה מדי. אין לי שום דבר נגד משהו יפה, אבל משהו שיתאים לקליפ, כאילו, נושא של הקליפ מבחינת טקסט ואווירה, אז לא מתאים אם תסתובב שם איזה דוגמנית בלי שום קשר לשיר. אז החלטנו לא. אוקיי. אתה בסדר החלטנית את זה? הקליפ, כן. ויש לכם עוד קליפ גם שעשה שלומי ברכה. כן, לשיר שקוראים לו אין לי אדמה. אין לי אדמה. ומתוך האלבום הראשון שהוצאנו ב-94. גם אותו הראינו פה פעם. עכשיו אנחנו עוסקים באלבום החדש, ואנחנו נמשיך לעסוק בו מיד אחרי ההפסקה הזאת הקצרה.
חזרנו, אור הירח, ואיתי עמי ואביב מסאבווי סאקרס. אתם רוצים למסור דש לחברי הלהקה שלא הגיעו לכאן? כן, ניסים וליאור לא יכלו להגיע, הם הלכו לעבוד, צריכים להתפרנס. כן. וזהו, שלחו אותנו. אז דרישת שלום ו... ייצוג נאה. אני חושבת שנעשה חלוקת הפקידים. אני אדבר איתו, אני אסתכל עליך מדי פעם לאישור, אוקיי? אם יהיה משהו שממש לא יהיה מקובל עליך, אז אני תגיד. אני אעשה לו. אוקיי. אבל זה ממש גדול שאני אראה. אוקיי. אוקיי? כן. אז עמי. אביב. אביב. עמי. כן. ואני אעשה. אתם קיימים כבר 5 שנים, זה הרבה זמן. קרוב ל5 שנים. התחלנו בסוף 91, תחילת 92. ההופעה הראשונה שלנו הייתה חימום לדור אלכסדלקס במרץ 92. ב-93 הקלטנו אלבום, 94 הוא יצא, 95 הקלטנו עוד אלבום, 96 הוא יצא. וככה סיכמנו את כל תולדות הלהקה. כן. ואתם מחזיקים עמד טוב ביחד? אתם מסתדרים טוב? או שאתם רבים? כן. תראה, היה תקופה שיותר מדי התקרבנו ואז היינו צריכים להתרחק. אנחנו גם חברים מאוד טובים, לפני שבכלל היינו להקה שעשתה מוזיקה, היינו כבר להקה בעצם. אנחנו עובדים ביחד, אנחנו חברים מאוד קרובים ביחד, וגם עושים מוזיקה. ועם יותר מדי בתחת של השני, סליחה על המילה. לא, בשעה כזאת מותר, זה היתרון. אם יותר מדי נצמדים, אז נהיה ריח לא טוב. אז לקחנו קצת... אתם דואגים ל... לקחנו אוויר, וחזרנו יותר חכמים, ויותר מבוגרים, ו... היינו כמו זוג נשוי שהגיע למשבר, ובמקום ללכת לדבר הקל שזה להתגרש, בלי ללכת ליועץ נישואים... לא, בלי ליועץ נישואים. בלי יועץ נישואים. אנחנו הצלחנו לשמור על שלום בית. יפה. מקובל? אוקיי. ואתם מתפרנסים מהלהקה? חס וחלילה. חס ושלום. לא, תראי, אי אפשר בארץ להתפרנס. הסיכוי שהתקליט החדש ימכור הרבה תקליטים, זה ברור לכולם שאין סיכוי כזה. והעניין הוא שאני רואה פה משהו ראייה לטווח ארוך. מוצאים תקליט או תקליט, אז אוקיי, הוא לא מוכר המון, אבל הוא מוכר יותר מהאלבום הראשון. והמוזיקה מחלחלת, יותר אנשים מכירים את המוזיקה, ו... אף אחד לא מספר פה להיט בן לילה או משהו, זה ברור שזה לא מוזיקה קלה, זה לא משאירים דווקא לדברים הכי נעימים. והכל ברור וידוע. סיכוי שזה ימכור הרבה תקליטים, זה כמו... אבל אני חייבת להגיד לך ששני תקליטים אתם תמכרו בטוח, כי הייתי בהופעה שלכם, ובאו שני ילדים בני 15 מחיפה ברכבת להופעה. יהודה. יהודה? יהודה ו... עם חולצות, כתוב על סאבווי סאקרס ו... אז נראה לי שהם יקנו את הטקסט. הוא קנה יהודה. הוא קנה? כן. הוא הביא לך קבלה? הוא כבר יודע את כל הטקסטים על זה. הוא קנה יהודה והוא... אז שני מעריצים כבר יש. יש יותר. יש איזה 7. גם דן מבת ים. באופן רשמי יש 7. אוקיי, אז זה אלבום שקט נפשי. ואתה גם אחראי על העטיפה, יש כאן בעטיפה מצד אחד 2 קוביות סוכר, מצד שני מלח. פשוט למי שלא רואה את זה, אבל אני מסבירה. ואתה... אני אחראי על העטיפה, אבל זה בשיתוף עם בחורה מאוד נחמדה מהNMC שעבדה איתי, שקוראים לה עילית, בן מאיר. תודה, עילית. איפה שאת? איפה שהאור האדום שם. איפה שהאור האדום. כן. ובעצם למה סוכר ומלח? למה? כי זה... רציתי לחשוב על משהו שישקף את הניגודים שיש בתקליט. יש בו המון קיצוניות. יש עצב, שמחה, אור, חושר, שקט, רעש, עצבים, רוגע. קנאה וסבלנות, אז דברים נורא ניגודים. אבל סוכר מקדימה, כי השאיפה לי משהו מתוק בסוף. אבל תמיד יש את הניגוד שזה המלחייה. חוץ מזה שסוכר ומלח זה דברים שאנחנו משתמשים בהם כמעט כל יום. נכון, זה... אז זהו, זה מין התחכמות כזאת, אבל... זה... אי אפשר להחליט מה עדיף, סוכר או מלח. זה נורא קרוב לשקף את מה שקורה בתקליט, הסוכר והמלח. אוקיי, אז אני מאוד שמחה שבאתם לכאן, ובסיום תגידו לי מה הקליפ שאתם רוצים לראות. אני בחרתי קליפ של פורטיס. בסדר? בחרנו קליפ של פורטיס. אנחנו מחזיקים הפורטיס נאמבר 1 פה. כן. הוא הסנדק של כל המוזיקה המתחדשת. כאילו, היה שלום ואריק שימצאו את שנות ה-60 ועשו את זה פה בשנות ה-70, וברי ורמי, פורטיס שבאו בשנות ה-80 ועשו פה את מה שהם עשו ופתחו לאנשים את הראש. פורטיס... ולמה דווקא את ויקטוריה? אני מאוד אוהב את השיר הזה. זה לא מאלבום האחרון שלו, זה מאלבום הקודם. אני נורא אוהב את השיר איך שהוא נבנה, את הפזמון, והקליפ הוא גם גדול. ופורטיס זה פורטיס. אוקיי, אז אנחנו נראה את פורטיס ומיד אחריו יוד קוטנר, האיש הקטן מהרדיו, אח הענק.